שלושה דברים שלא שמתם לב אליהם בפרסומת החדשה שלנו. 1. רן גנקר לא באמת מכניס את כל הכדורים בסנוקר, זה נוסף אחר כך בעריכה. 2. הבנות בפרסומת הן שלישיית החיות תאומות. יש אחלה וי-פיי, יש לי סלקום. 3. המנגינה בפרסומת היא במקור מהסרט הר שיצא ב-1979, ואפשר לראות אותו בסלקום טבעי.